واحد اثنين ثلاثة باي. שגעת הצבעים והריחות והתחלנו, היה כלי קצת קשה אבל אני חולה על הליכות. עכשיו התחלנו עם קבוצה אבל רציתי קצת לבד, ככה בחול, במאהל, אוכל גמלים, אולי נבד, ופתאום ראינו איזה כפר. בחייך, את לא מאמינה, כפר, כפר ממש שלה, כפר רוס, כפר אסלי, ככה אני לא אשכח את זה. כל הנופים והצבעים, ובדיוק התחילה ככה, השמש קצת לשקוע. ואני חשבתי שאני בחלום, אני ממש מזלתי ובואי, ואני ככה הולכת, והכל בצבעים כאילו מוכרים, אבל גם זרים. מוכר, הופך לזר. וככה אני רואה מרחוק מרחוק איזה מאהל טוב, מאהל בדואי טוב. בחייך. עם שתי נשים בדואיות טובות כאלה. ג'דאיות כאלה. ג'דאיות אחת, אני רואה אותה חובצת לבנה. לתוך החיתול, ככה לא מעניין אותה שום דבר. השנייה סוחבת ארבע עיזים על הגב, לא מעניין אותה שום דבר. ככה, על הגב. בלי בעלן, בלי שום דבר, ככה ג'אדאית כזאת. ג'אדאית שלא ברסתה. והשאר הן ככה תופסות אותי ואת יקילה. אז הן עושות לנו אלן וסלם, ובואו תאכלו, ובקלאוות, וזה, יש את ה... עם השערות. הבקלאוות זה עם הגבינה. לא, יש... לא, אני מדבר. יש לך את הכדאיף. עם השערות, משהו, כנאפה, זה כנאפה, כנאפה טובה כזאת, טובה. משהו אותנטי, ואתה טוען, זה לא כמו שאתה טוען, זה עמק כזו צופה טובה. ואנחנו אוכלים וככה, מנסים לנהל את השיחה, אבל את יודעת, הן לא מדברות מילה, הן סבג' ממש, הנשים האלה, הן פראיות כאלה של פעם. ואניווי, אנחנו ככה אומרים להם יפה שלום, כי גם יש גבול לכמה אפשר לאכול את האוכל הזה, הוא שמן, הוא שמן, והצרכן. זה לא נעים. אנו, אז אנחנו ככה אומרים להם יפה שלום, מקפלים את הפק עליו שלנו, והולכים משם. ככה. ככה, כי את יודעת מה? גם יותר מדי להיות, זה כבר לא טוב. למרות שהם בהכנסת אורחים, זה... לא, זה הפורטה שלהם. זה עוד מעברה. אני די, גם יש גבול. אני מרגישה שאני לא רצויה, את יודעת מה? כי זה נטל. זה נטל, זה גם נטל עליי, וזה נטל עליהם, אני לא רוצה. וואחד, תנן, תלת, תתבי. עכשיו, בדרך למכונית אני שומעת צעקה, הדבר הבא שאני רואה זה את יקי מרוח על הרצפה. עכשיו, חבר'ה, קרייזיס מטורף, הם בית חולים והם בטיח, אני ביקה מהבקלאווה, ומתחיל כבר להחזיר, אז ככה רצתי לערבייה, אני מסבירה לה בידיי. יקי פשוט שוכב גמור, באמת צורח עד השמיים, ובסוף, אחרי שעה, ככה, מצליח איכשהו לקום, העיקר צרחות של שבר, קליר לי לא קרה לו כלום, וכך נגמר לו הטיול, ואפשר לסגור את הבסטה, כי לדפוק את החופשה, בראבו, יקי, הצלחת! איזה יופי, עוד סיבור, יאללה!